רוני, רביב, אילן רביבו, רוחמה עזר, ירדנה הופמן, סביון יניב ודרור אהרון. את רוצה להתחיל או ש... כן. נתחיל עם נושא המזכירים. עד עכשיו גייסתי 100 מזכירים וגייסתי 100 מזכירים. היו שינוי החקיקה באוגוסט. בכל קלפי יהיו 2 מזכירים, ישבו את זה בעצם ממה שקורה בבחירות לכנסת. אז יש לנו 29 קלפיות, כפול 2 ועוד רזרבה, ולוקחים בחשבון משהו כמו 20% שיקשלו בבחינה. אז גייסתי 100 מזכירים. מה? לא. יש להם הדרכות ב-13 לאוקטובר וב-19 לאוקטובר. והם צריכים לעבור את זה לפחות ב-75. המזכירים קיבלו לומדה שבסופה היה מבחן שהם נדרשו לעבור בציון 75. נתתי עדיפות כמובן למזכירים עם ותק ומזכירים עם ציונים גבוהים. אחרי שלב הרעיון, כמו שאמרתי, הם צריכים לעבור הדרכה בת 4 שעות. בסוף ההדרכה זו שוב מבחן ושוב לעבור ב-75. בהדרכה זכתה חברת ג'ון ברייס במכרז של משרד הפנים. הם נתנו לי מפרט של דרישות לכיתות שבהם תתקיים ההדרכה, מחשב, מקרן, רמקול, נגישות, הצללה, מיזוג. קבענו 2 מועדים, שזה ה-13 לאוקטובר ו-19 לאוקטובר. נכנס חבר הוועדה אלירם שרביט, פרוטוקול. ההדרכה תהיה בבית ספר נעמי שמר. חברת ג'ון ברייס תשלח להם מייל זימון לכל מזכיר שצריך להחליט איזה תאריך מתאים לו, ואז הוא עובר לשלב הבא. בתום השלב הזה של ההדרכה, ומי שיעבור, אני גם אצטרך לשבץ אותם לפי ותיק וחדש, מקומי ולא מקומי, כי השנה בשונה משנים קודמות תהיה קלפי מיוחדת לבעלי תפקידים. בגן יבנה אין קלפי מיוחדת כזו. כל המזכירים שעובדים בגן יבנה, כל אלו שבאים בחוץ. כן. נכון. אז כל המזכירים בחוץ. לא. הם מצביעים בדרך כלל במעטפות כפולות. מחציתם מגן יבנה ומחציתם מחוץ לגן יבנה. הם יצביעו במעטפות חיצוניות. הקלפי המיוחדת תהיה אחת בגדרה ואחת ביבנה, אבל אצלי רוב החיצונים הם מאשדוד, אז אנחנו פשוט נשחרר אותם. נמנה מזכיר מחליף. יש 2, זה לא משנה. בשעות המתות. מה? למה לא כי הם לא אישרו את זה בקלפיות הנגישות. אבל אם יש להם מזכירי קלפי, אז אין בעיה, מזכיר אחד יכול להישאר ואחד יכול להצביע. לא, הם צריכים להיות 2, אבל בינתיים אפשר להגיד שאחד יהיו מזכירים רזרבים שבשעות המתות ימלאו את מקומם, אז מהבחינה הזו... אם יש מזכירים רזרבים זה בסדר. כן. וביקשו ממני גם לגייס 4 מזכירים נוספים לספירת המעטפות הכפולות למחרת. כי על פי תחשיב של 400 מעטפות לכל 2 מזכירים, אז מה שהיה פעם שעברה זה היה בסביבות 800-900 מעטפות שנספרו. אז קלפיות, אנחנו עוברים לנושא של הקלפיות. בגן יבנה יש 18,406 בעלי זכות בחירה. יש 9 ריכוזים של קלפיות. זה אשכולות שנה, 9 ריכוזים זה אשכולות. 9, כן, ריכוזים. לא, יש 18,406 בעלי זכות בחירה. 7 מקומות. מה? זה כמו במדינה, זה 7. לא, יש 9 ריכוזים. יש 9 ריכוזים. לא, אבל יש ריכוזים שהם אחד על יד השני. יש 9. אולי זה באותו בית ספר. כן, לא, בית ספר... היו 31 קלפיות. ביקשתי לאחד 2, שאחד היה עם מצביע אחד והשני היה עם 80 מצביעים. אחד בבית ספר סיני והשני מצביע אחד היה בקלפי? כן. איפה? בית ספר מכבים ואחד בממלכתי דתי סיני היו 80. אז ביקשתי לאחד את 2 הקלפיות האלה. בטח האופן 100. בוא'נה, יש סיכוי שהיית מקבל 100% מהקולות בקלפי. והיום בבוקר אישרו לי את האיחוד סוף סוף. אז יש לנו 29 קלפיות בעצם. מתוך ה-29 קלפיות שיש 13 נגישות ו6 הן מוגדרות כנגישות מיוחדות. יש קלפיות לקורונה? לא, לא כרגע, בכל אופן. אולי עד אז תהיה התפרצות או משהו כזה, אז יערכו בהתאם, אבל כרגע לא.
בכל קלפי אמורים להיות למעט שני המזכירים שדיברנו, 3 חברי ועדת קלפי. ומשקיפים. משקיפים זה כן, זה כאלה שהם לא מיוצגים בוועדה, אז יכולים למנות כבר לא הולכים, משקיף. נכון? לא הולכים כבר לקחת את זה, היו"ר הזה. את ה... לוקחים את זה לכאן. כאן תהיה הקליטה של אבל לא הקלפיות. מחוץ ל- לא, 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 לא. זה בגן יבנה עצמו. אף פעם. אף פעם לא היה. תמיד מחוץ ספרנו. לעיר. זה לא ארצי, את מדברת על ארצי. בארצי זה משהו תמיד אחר. ספרנו פה. בארצי זה משהו אחר. ברור. אז זה אומר שאם וגם יש לנו לא לוקחים כבר בארצי. אם יש לנו 3 בעלי תפקידים בכל קלפי, זה מוביל אותנו ל-87 בעלי תפקידים שיש בסך הכל בכל הקלפיות ביחד. אבל עם האיחוד זה עוד 85. עם האיחוד? 29. 29. לקחתי צריך בחשבון לעשות את שיכלו לי את החלוקה, זה. אבל לפי 29 יו"רים, 29 סגני יו"רים, ואז בחברים, גם כן מי שנשאר. אוקיי. יש את החלוקה לפי כמות מנדטים. כן, אבל שיש לפי לכל כמות המנדטים סיעה. אנחנו כאן למעשה מקבלים 36 כשיש 29 מקומות. נכון, אתה לא צריך 36, אז לכן אנחנו, המקסימום זה אני 29. אסביר, בגלל שאנחנו הרשימה הכי גדולה, אנחנו מקבלים יותר מעשה מקומות. אבל יש 29 קלפיות, 36 מקומות, לא מסתדר. הסביון הכין רשימה בהתאם לאחוז היחסי של כל רשימה, והכנו את זה בצורה מסודרת, זה מונח לפניכם, תעברו, תסתכלו, תעביר את זה לכולם, צריך לאשר את זה, זה הכי נכון ואנחנו גם מתחשבים בכולם. היינו בסדר. למשל, לפי הרשימות שאת עשית. לפי החלוקה שלי אתם אז אמורים יש- לקבל 36, אבל כן, יש רק אבל אני 29 קלפיות. 29, אבל נכון, נגיד אלה שאמורים לקבל 14, הם מקבלים 16. נכון, נכון. זה- חיים מקבל בכלל 8, נכון, ולא שזה את יפה מאוד. לא, אין ברירה. רשימה כאילו, שאינה, לא אשים שני אני אדגיש, אנשים באותו רשימה קלפי. שאינה מיוצגת במועצה, יש לה משקיפים בקלפיות, אוקיי? כמה שאתה רוצה, כל משקיף לכל קלפי. רשימה שאינה מיוצגת בקלפי, לדוגמה, למרות שזה פה אצלנו אין שום משקיפים בעיה. כולם אתה יכול לקבל כמה שאתה חושב שאתה יכול לקבל. לא, הוא לא יכול יותר מ-20, הוא לא יכול יותר מ-29. רגע, רק שאלה אחת בקשר אליי. אצלי יש משום מה אחד, למרות ש... מה זאת אומרת? המנדט השני. בהזדהות היה לך בהזדהות שלך רק זה אחד. לפי הישיבת הזדהות. נכון. אין לך שניים, המנדטים הם שלי. ממש לא. איפה המנדט השני נעלם? אצלה? הלך לא לך, הזדהה. לא הזדהה איתך, לא נתן אמון אצלה? בך. לא, די עם השטויות שלך. אני לא שטויות, אני אומר, זה אבל זה האמת. האמת, מה, למה שטויות? לא משפר את מעמדך. אני לא משפר את מעמדי, אני אומר לך את המציאות. מה אתה רוצה, שידעו לך משהו שלא מגיע לך? לא. אבל למה אתה ישר תוקף? אני מסביר לך. המפתח הוא לפי רק ישיבת שנייה, אני ההזדהות. רוצה שתבין, הבעת אמון זה הזדהות. ברגע שמזדהה, תקשיב רגע. לא, בוא נעשה סרט ולגן. אוקיי, אז תסביר לו בבקשה, תסביר, עזוב, אני לא... אני אמרתי שהמפתח הוא לפי ישיבת ההזדהות. אתה הזדהו איתך רק אחד, ולכן אתה מקבל רק נציג אחד. זה תמונת מראה של מה שהיה בישיבת ההזדהות או ההזדהות שהייתה. ישיבת הזדהות, או מי שהיה יכול לקבל הערכה עד 27 להגיש מכתב. נכון. שזה בעצם לא חלק מהישיבת הגישה, הזדהות. היא לא הגישה. לא, אני אומרת, זה חלק מהישיבת הזדהות. סבבה, זה מה שאני אומרת. נכון מאוד. היא גם לא חברת ועדה. זה מה שאני אומרת, זה הישיבה והנספחים האלה שיכלו להיות שם עד 27 לחודש. אוקיי, חברים, טוב. אתה רוצה שאני אעשה הצבעה ל... טוב, חברים, מי בעד ההצעה הזו? שירים את ידו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אין שום בעיה, יש לנו זמן. תקראו בבקשה. אין מטבוחה היום, לא יום חמישי. הכל בסדר. בעיקרון זו הצעה שהיא מיטיבה, כי היה אמור להיות לכל... כן, כן, לא, בסדר הכל גמור. אני רק מסבירה שזה הכל הצעה שהיא משופרת. בסדר, אנחנו באמת התחשבנו. זה מה שאמר האקסל שלי, אני לא אתווכח. לא. להגיד את הדברים כמו שהם. שהיה אמור להיות פחות. זה לא נכון. אוקיי, עיינתם, הכל בסדר? אפשר להצביע? רוצים עוד כמה דקות? אמרנו שיש 87 בעלי תפקידים. פה 85 בעלי תפקידים. אז אפשר לשנות את זה. זה מתחלק עם... לא, כי אני פשוט רושם. לא מתחלק שלם.
אבל בכל מקרה, אם זה היה מתחלק, אז תעבירי לנו אותה. אז אני אומרת שהיה אמור להיות למי שיש לו 2 נציגים במועצה, אמור היה להיות 14.5 נציגים. קיבלתם 16 שזה 1.5 יותר, אז כבר. לא, נתנו לכם יותר. השאלה כמה באמת, את אמרת לדרור חצי אתה צריך 85 להחליט, אם נציגים. זה רק הרגליים או רק הראש. 87? אז צריכים עוד יש 2 להם חברים, התנגדות עוד שאני 2 אקבל עוד חברים. שניים? תגידי, אתה יודע אני שואל שאלה, כאילו, מה הניקוד שלי? יש התנגדות שאני אקבל עוד 2? יש את ירון, יש את חיים, יש את עוצמה. לא. אני צריך לברר את הנושא הזה. אני יודע שהיא לא הזדהתה איתי, אבל... אתה מוזמן לברר, זה החוק. אבל גם אם תברר ונגיד שהיא רוצה להזדהות, עבר הזמן. איחרת כבר את אי אפשר. המועד. טוב, נדבר על שאלה שלי. טוב. שאלנו שאלה, רגע, לפני. מה? שאל שאלה. יש התנגדות למישהו שאנחנו נקבל את השניים הנותרים? לא, יש פה... אני לא יכול 2 לקחת... אז אחד תעשה אחד. בסדר, אבל יש לך יש לך עוד עוד 4 אחרים. סיעות. יש לך איזה ירון רוצה גם כן, וגם בטח חיים כל רוצה. השיח הוא בין אלו שיש להם 2. קודם כל השיח הוא לא, השיח הוא בזה בוועדת שאני אקח עוד הבחירות. 2 ואחר כך אני לא אשים אותם. איך אני לא, אז בשבילך, מה זה אתה... השיח. אני צריך לקבל 36, אז מה, אני אקח 2 ולא אשים אותם? אז אני יכול גם. לקבל יותר מהשלם. לא, אני יכול לקבל 36, לפי החוק, מה שמגיע לי, ולא לשלוח לאף אחד. ולהעניק אותם למישהו אחר. או להעניק אותם למישהו אחר, לתת לו מילוי מקום שלי. אני לא עושה את זה. זה אנחנו השיח, הוגנים. כאילו. אני מציע, ירון, אתה רוצה? לדעתי, יש עוד 2 מקומות. יש עוד 2. אתה רוצה אחד אני, אחד אתה? אני חושב שיהיה הוגן לחיים לתת, כי חיים לא לא, קיבל. אני גם חושב שיש פה את אלירם ו... אני חושב, אבל זה לא הוגן, כי חיים יש לו רק... עניין של הוגנות. אבל עניין בוא, של- אתם לא יכולים להיות גרידים, כל הכבוד. חיים, רגע, אף אחד לא סליחה, לא, גרידי. שנייה, דקה. חיים פה נמצא במצב הכי גרוע מכולם, והוא קיבל בסך הכל 8. אני לא, רגע, שנייה, אפשר רגע דקה אחת. זה לי יותר מסכן כאילו? בוא, אפשר רגע דקה אחת, לא מסכן ולא בטיח. אני חושב שחיים נמצא במצב הכי גרוע. מן ההוגנות, כמו שהיינו הוגנים כלפי כולם, שחיים יקבל את 2 נציגים האלה. לפחות שיהיה לו 10 אז אני ולא חוזר בי 16. מההצעה. למה? מה הבעיה? למה לא להיות הוגן? למה לא להיות בסדר? כאילו חיים נמצא עם אחד. אני חושב, תקשיב. אז אני בחיים אויבים בקטע הזה של הפוליטיקה, אבל לפחות תהיו הוגנים. מה מפריע לכם? כולם קיבלו יותר, קיבלתם עוד 2 נציגים, אז אף אחד חיים לא יהיה לו דיבר על 10. העניין הזה של 2 אחים, אני העליתי את זה אז קודם כל. אז בוא תן לי את הקרדיט שאני כל העליתי את אחד העניין ואף אחד לא אתה העלה. העלית אתם יודעים מה? לא. אני מעלה את זה להצבעה. אני רוצה להעביר את 2 הנוספים ב-85 לחיים שוחמי, בגלל שלחיים יש אתה לא 8. יכול לבוא, אז אני בוא יכול, אני יכול, זה ועדת הבחירות. אז לא, אני ממש יכול לא. בהצבעה. ברגע ואני שזה מבקש, המפתח, אני תקשיב, מבקש, רגע, שנייה. ברגע שזה המפתח, אני, אתה לא יבוא במפתח ממש הזה. לא, אני לא כן, יודע, אז אתה טועה. סליחה, מי שמחליף פה זה... למה עשית את המפתח? היית מי ש- עושה 2. לא, בוא זה נעשה את החיים זו יותר הצעה. קלים, דרור. נו. חייב שיהיה חבר בקלפי. זה עניין מבחינת שלכם. החוק. זה לא, עניין אבל שלכם. אני אומר חייב. חברים, לא זו חייב, הצעה, חייב אני שיהיו רק שני שנייה, מזכירים לחבר. תציע הצעה נגדית, אני מציע, לא חייב, רגע, לא שנייה, רגע, אני מציע להעביר את 2 נציגים הנוספים מה-85 כחברים, חבר לחיים שוחמי, ובהתאם ללכת לרשימה הזאת, כלומר שחיים מקבל עוד 2 נציגים בחברים במקום 4-6, כך שהוא צומח למעשה ל10. זאת אומרת, חיים מקבל עוד 2 נציגים, זה 6, 10. מי בעד ההצעה שירים את ידו? קודם כל אני רוצה להתנגד ולהסביר גם... רגע, אתה תציע הצעה נגדית, אתה תציע הצעה נגדית, תציע הצעה נגדית. לא, זה לא עניין לא, של זה לא הצעה יועץ משפטי, זה ועדת לא, בחירות, זה זה ועדת ועדת בחירות. לא, אין מי כזה בעד? זה ועדה של פוליטיקאים. מי בעד, חברים, מי בעד שירים את ידו אתה יודע, בבקשה? המדהים הוא שאף אחד לא חושב... אפשר על זה, רגע, אף אחד לא חברים? דיבר על זה. מי בעד שירים את זה ידו? לא- 1, 2, 3, אתה מעביר 4, פה החלטה ואתה לא רוצה 4, להקשיב, תקשיב. 5, מה איתך? 5, 6, 7, 8, לא, קודם כל רק שנייה, 3, 6, 9 לא, בעד, אתה רוצה להתנגד או להיות נמנע? ולהציע, אתה רוצה להתנגד או להיות, לא, אתה או להתנגד או נמנע. תגיד לי מה להגיד? כן. תן לי לסיים. אני יושב ראש ועדת הבחירות, אני אומר לך, זה או יושב ראש, מתנגד, לא, זה אתה יכול... או, לא, לא, בוא תדבר יפה, או מתנגד, או מתנגד, או נמנע. אז אני... אתה רוצה להצביע, תציע אחרי זה הצעה נגדית. כן, בבקשה, או נמנע או מתנגד. אבל אנחנו רוצים לדבר סליחה. אתם לפני לא, שאתה מעלה אתם להצבעה. דיברתם, לא, אתה לא- אבל הרמתי להצבעה, תציעו הצבעה נגדית. אבל תציע הצעה נגדית, נו, מה הבעיה? שנייה, אז אני אסביר קודם כל, תן לי להסביר ואז גם תבינו את הרציונל של הדברים. תן להסביר. כשאתם מגישים מפתח שסך הכל יש 85 בעלי תפקידים, כאשר בפועל יש 87, אז אני באתי והעליתי ואמרתי, אוקיי, אף אחד לא רוצה אותם, אף אחד לא דיבר עליהם, אני רוצה אותם.
עכשיו, פה המשחקים האלו, זה לא מקדם הרבה עכשיו. זה עם כל הכבוד למר שוחמי. לא מעניין אותי שלא הזדהת איתו. עכשיו, אני בא ואני אומר דבר מאוד פשוט. אם אתה כן רוצה לעשות חלוקה, אל תיתן את כל הביצים, תשים אותם בסל אחד. תחלק אותם, יש פה שניים, קיבלת אבל יותר, במקום 14 קיבלת 16. מה הקשר? במקום 14 קיבלת 16, שניים עודפים, אז מה הבעיה שלך להעביר לחיים? כאילו, מה זה מה שישנה לך את התמונה? לא, זה לא ישנה שום דבר. אתה מפליא אותי, כי זה ממש קטן לי אותי. את השניים האלה תעשה משקיפים שאתה רוצה. יש שניים שאף אחד לא חושב עליהם, ואני רוצה אותם, פתאום כולם יהיו פה אז חכמים תשלח ונבונים אותם להיות ומבינים את העניין. מה זה משנה אם כולם רוצים? ואם זה עולה ממישהו אחר, אז מה היה קורה? אבל הוא רוצה אותם, טוב, אז למה אתה... חברים. הוא רוצה אותם, הוא חשב עליהם? אבל גם אם הוא לא חשב. הוא אבל חשב גם אם הוא עליהם? לא חשב. כמה אני מסכן, יש לי מנדט שני. אבל גם אם הוא לא חשב ועכשיו הוא רוצה, תשמע, אז אני זכותו. ככה, לפי מה שאני מבין, אוקיי? יש הצעה ומצביעים עליה. תציע אחר כך את ההצעה שלך שזה עובר אליך, אם תזכה ביותר קולות. בבקשה. למה? תן לך חבר'ה, רגע. למה? יש לזה השלכות. איזה השלכות? יש לזה השלכות גדולות, כי מוטי קיבל פה שניים אובר וגם אחר. אבל אתם לא חברים, דיברתם על חברים, השניים האחרים אמרנו, שאף אחד קדימה. לא דיבר עליהם. הצבענו, אתם מתנגדים או נמנעים? אני מה להתנגד שייקח אותם. מתנגדים או נמנעים? ואם אני אתנגד? זכותך, אני חייב לכתוב את זה לפרוטוקול, מתנגד או נמנע? או מצביע. אתה יכול בעד. הכל בעד. אתם מתנגדים או נמנעים? אתם מתנגדים או נמנעים, חברים? אבל תעלה גם את ההצעה של רוני. אתם מתנגדים או נמנעים? אני רוצה לשמוע, מתנגדים או נמנעים? אנחנו רוצים לדון בהצעה של רוני. תעלו אותה אחרי שנצביע, אתם מתנגדים או נמנעים להצעה שלי כאור? אני נמנע. גברתי, נמנעת. בבקשה מודי, תציע את ההצעה שלך. הצעה שאנחנו נחלק לשניים בקופה, שאף אחד לא יתייחס אליהם, ואני ביקשתי להתייחס אליהם, כולם פתאום קופצים כי הם מוצאי שלל רב, אני בא ואני אומר, מן הראוי לחלק. תציע הצעה, אוקיי. אני אחד. אני רוצה מי להתייחס בעד? להצעה, רגע, אני רוצה להתייחס להצעה של מוטי. אני מגיע לי 36 מנדטים, אוקיי? רגע, מה היה חשוב יכול? לפי החלוקה, אוקיי? הלכתי ועשיתי חלוקה לפי מה שאני הבנתי שצריך להיות 85. בפועל אומרים 87, בסוף מי שהרוויח מהחלוקה, 2 לכל אחד מהרשימות שיש להם 2 ואחד מהרשימה שיש לו רק 1, אוקיי? נהנו מההפרש מנדטים שלי. למה עכשיו אתה... אתה יודע מה, כאילו, שלך המנדטים, לא היית אמור לקבל גם 16, היית אמור לקבל 14 וחצי, היית בא חצי משמרת אתה. אתה לא עושה טובה לאף אחד. אני עושה טובה? אני לא עושה טובה לאף אחד באמת, אבל די, אמר ראש המועצה הוגנות וכל הסיפור הזה, למה אתה צריך? טוב חברים, את ההצעה שלך אתה מוריד? הוריד בסדר היום. אוקיי, בואו נתקדם בבקשה. הבנו? כן. אז זהו. למה? יפחד מעניין. 3 נושאים. אני מודה לכולם, תודה רבה ושיהיה יום טוב. רגע, חבר'ה, לא לשכוח, אחרי פרסום, מבוצעים. משקיפים, איך אנחנו מקבלים שנייה. אתה מקבל טופס משקיף ויש לך אותו ואתה יכול לרשום כל משקיף שאתה רוצה. בקלפי שאין לך בו ייצוג. חברים, הגשת הרשימות מחר, אתם יודעים, אז שלא תהיה בעיה. הגשת רשימות מחר. רגע, תקשיבו רגע, לירם זה חשוב. זה הודעה חשובה הגשת הרשימות מחר. ומחרתיים. מחר וחמישי. איך אנחנו מקבלים רשימות האשכולות? בשעה 9 אצלה בחדר זה... מוטי, יש באתר של משרד. החדר שלך בשעה 9? החדר שלך בשעה 9? היום אני קיבלתי, זה מניחה שייקח עוד איזה יום יומיים לפרסם. החדר שלך בשעה 9. רגע. אני הורדתי מאתר משרד הפנים, אוקיי? את הרשימה של הקלפיות. אתה יכול לנסות לגשת לשם, אם לא תמצא, אז תבקש ממנו שהיא תדביק לך אחר כך. אני אומר לך זה שמה. כמה שאלות שאני צריך לדעת קודם כל. את אומרת שרשימת האשכולות, קלפיות, תהיה בתוך האתר. נכון. אוקיי, תוך יומיים. משהו כזה. תעודות משקיף קלפי, מתי זה אנחנו... לא אתה קשור יכול להוריד אותם, גם כן בחוק הבחירות יש נספחים, מופיע שם חילופי גברה, המינויים האלה לא קשורים אליי, אני ממנה רק מזכירים. כל השאר זה רק יושב ראש ועדת הבחירות יצטרך לחתום על זה. אני אסביר גם פרוצדורלית. שבפעם הקודמת אנחנו קיבלנו את כל החבילה, נניח אני רציתי שיהיה לי 40 משקיפים לצורך, סתם דוגמא.
אוקיי? אתה מקבל שנייה. פתוח, למה אתה מתעסק עם זה? לא, אבל תלמד מירון, אתה מקבל פתוח, ומלא, מה אתה צריך? מוטי, פעם קודמת היו 26 קלפיות, תקשיב לי רגע. אתה מקבל עם חותמת ואתה תמלא את זה בעצמך. בפעם הקודמת היו 26 קלפיות, יכלת לשים 26 משקיפים. כדי למנות את המשקיפים, מורידים את הטופס, מביאים לדרור, זה לא 26, מכיוון שיש לו 16 בעלי תפקידים שכן ממונים. אבל לא היה לו רק תפקידים בקלפיות. בכלל. אוקיי, אז אני לא נכנסת לא, למה אני אתה מדבר על אני נכנסת 2018. יש לי זיכרון. יש לכם 16 בעלי תפקידים ויש 29 קלפיות. אפשר רגע השלמה בכל קלפי שאין לך בעל תפקיד, אתה ממנה משקיף. השלמה מתי אנחנו מקבלים את זה חתום? אני אוקיי, אבל אתה יכול לחלק את זה גם זה- מי שמכאן מהבוקר עד הלילה. רגע, אני צריך... אני יכול לחלק את ה-13 להיות 26. לא, יש טופס, ואתה חותם כיו"ר ועדת הבחירות על הטופס, ומצלמים את הטופס הזה 300 פעם, ומחליפים חילופי גברה ומשקיף ומה שאתה רוצה. אני יודעת שאני לא זה, אז אני לא אז מה אתה מתעסק עם זה? אנחנו איזה שטויות. אנחנו מקדימים אני את אתן לו, המאוחר. אני אתן לו. השאלה הפתקים עכשיו. כל המינויים ליו"ר, סגן יושב ראש. אני ממלא אותם. אתם מעבירים את השמות. אתם מעבירים את השמות. נדמה לי שאתם מעבירים את השמות אלינו. להעביר את השמות, ואז אנחנו מכינים לו כתב מינוי. את צריכה להעביר... 5 דקות אחרי שזה לא מתאים לך, מגיע בן אדם אחר שלך עם טופס חילופי גברה. כתב מינוי ליושבי ראש בכללים. חברים וסגן יושב ראש. שומעים עוד דבר, תיקי הצבעה. זה שאלה זה במקום. מוקדם מדי. לא, מי עושה אותם בסוף? אנחנו עושים אותם? מי עושה? או שאני הולך כן, לפי לפי... כמו בפעם הקודמת ואני מדפיס אותה. יהיה מפרט שאנחנו נוציא לפי חבר'ה, החוקים. שיתחילו פרסום ממחר כנראה ויתחילו במקומות המרכזיים. אילן מטפל בזה. מוטי, המפרט של הפתקים יהיה מופיע לגבי זה בחוק. פרסום. הפתק הוא 10/7, האותיות צריכות להיות מינימום 4/7, מקסימום 6/9. השאלה היא אחרת. איפה אנחנו? אני אומר לך מה כתוב בחוק, אנחנו הרי עורכי דין, אנחנו יודעים להסתכל בחוקים. איפה? אנחנו פעם בצדנים כל אחד אני מדפיס לא את הולך לקרוא את זה אפילו. אני לא הולך אפילו לקרוא את זה. כל אחד מדפיס את שלו לפי המפרט שיש. לא משהו הדפיסו. שלם איך אנחנו מקבלים את המיקומים, אילן? מיקומים של הלוחות. אני אכניס למסמך מחר לאותה מועצה אחרי שאנחנו נשים את זה, ואז נגיד את הכל. אפשר לקבל את זה למייל. לגבי פסילה ואישור של... אז רגע, לא. חברים, רגע, מתי? זה לא תהיה בעיה שאני מגמרי שיומיים. בסך הכל של מה שאני אוקטובר או שם. בשישי. מה זה יוצא חמישי? חברים, הישיבה הבאה צריכה להיות לקראת חול המועד סוכות, אז אנחנו ננסה לעשות את זה בתאריך הכי נוח, או בהתחלה או בסוף. יש עניין של היוועצות לגבי אישור כי על בטח פסילת כולם רשימות. בטיולים וכל מיני כאלה. זה חובה בחוק, זה צריך להיות... סוכות. עוד פעם, פספסתי אתכם. אם מישהו לא גר נגיד בגן יבנה, אז... חברים, תודה רבה לכולם, יום טוב. גם, בין היתר, כן. רועי גרמני. תודה. ואיזה שם המטה? מי מגיע למטה? שלומית, שאלה טובה. שליפה שנייה. היי, מה נשמע? לא, אבל אתה צריך עוד פעם ממלא טופס. לא, היום כי מחר צריך להגיש את הרשימות. תגידי לי שעה, אני אפילו אבוא אליך הביתה.